אנחנו שוב איתכם, הרוסים על חדשות, והיום אנחנו רגועים מתמיד. אחרי ההיסטריה של השבועות האחרונים בקשר לוועידת אנפוליס, היום כבר אפשר לנשום לרווחה, כי היום הוועידה ננעלה. האם הוועידה תירשם בהיסטוריה כהתחלה של ידידות מופלאה בין הפלסטינים לבינינו, כפי שמקווים בוש, אולמרט ואבו מאזן, או כעוד ניסיון כושל לשים קץ לסכסוך הדמים? את זה כבר נגלה בעתיד, אבל ממש בקרוב אנחנו אמורים להיכנס למסע ומתן מרתוני שאמור להסתיים עד סוף שנת 2008, שזה לוח זמנים צפוף לכל הדעות. בישראל הפרשנים התחלקו בינתיים לשני מחנות, הפסימיים והאופטימיים, אבל אף אחד לא באמת יודע מה יצא מזה. בואו ננסה להבין האם מאמריקה רואים משהו שלא רואים מכאן. שלום לאנה שוליק באנפוליס הקרה, אנחנו התגעגענו אלייך. אלן. מאוד מתגעגעת אליכם. כן, נורא קר כאן. אני מבינה שהיו שם רגעים די מביכים, כמו הנציג הסעודי למשל, שפשוט הוציא את האוזנייה עם התרגום בזמן הנאום של ראש הממשלה שלנו. אבל בסך הכל זה הצטלם מאוד מאוד יפה. תשמעו, בהחלט זה היה פוטו-אופ מאוד מפואר, הפוטו-אופ שהולך להימשך כאן היום בבית הלבן בוושינגטון. מה יש לומר, כל אחד מהמנהיגים יש לו מטרות משלו, מטרות פוליטיות. אנחנו רק צריכים לקוות שהמטרות הפוליטיות שלהם יסונכרנו עם המתנות של כל אחת מהצדדים ברמה של מדינה, ברמה של לאום. בואו נקווה שזה באמת יהיה כך. טוב, אנה, נניח שאנחנו הולכות לפי התסריט האופטימי. תהליך השלום מתחיל, העולם תומך, שני הצדדים עומדים בהתחייבויות שלהם, אבל אז, כמו תמיד באזורנו, מופיעים כל מיני מכשולים, כמו למשל פיגועים של החמאס. מכשולים? בואו לא נדבר על חמאס, בואו לא נדבר בינתיים על איראן, בואו נדבר קודם כל על המצב הפנימי של כל אחד מהמנהיגים אצלו. ג'ורג' בוש לחוץ לסיים את כל העניין הזה עד סוף 2008, כי זה סוף הקדנציה שלו. אולמרט צריך להחזיק את הקואליציה, כי הוא לא יודע אם באמת יצליח. יש את ליברמן, יש את אישה, יש את איתן כבל, אנחנו שומעים היום מהארץ. אבו מאזן הוא פשוט מנהיג חלש, אם בכלל אפשר להשתמש בצמד המילים הזה, מנהיג וחלש ביחד. אני רואה שאת בכל זאת בחרת להצטרף למחנה הפסימי, ולחיצות הידיים האלה לא הרשימו אותך יותר מדי. אבל אולי בכל זאת נחמד להאמין אפילו לשנייה שיום אחד עוד יהיה פה רגוע. בכל מקרה, תודה לך, ותחזרי כבר אלינו מהר. ובכן, באנפוליס כולם מדברים גבוה גבוה ומביאים נאומים מלאי חזון ותקווה. לעומת זאת, בארץ האווירה לחוצה קצת יותר. אילו רק אפשר היה להישאר שם ולהמשיך לדבר, ללחוץ ידיים ולהצטלם. אבל כל דבר טוב נגמר, ולאולמרט כשיחזור הביתה מחכים ימים לא קלים. באופוזיציה כבר משחיזים את הסכינים. לראש האופוזיציה בנימין נתניהו יש פרשנות משלו לגבי הדברים שנאמרו בוועידת אנפוליס. זה מה שהוא אמר היום באולפנינו. אמרתי לך, זה מחבלים, זה שריוניות וכל. מה שהוא ויתר באנפוליס זה על ההתניה הזאת המפורשת לגבי הפלסטינים, הוא פשוט שם את זה בפח השפעה. ולכן יש כאן ממשלה שמבטרת, תראי, הייתי בוועידות, צריך לעמוד שם בתקיפות, בגאווה, על האינטרסים הביטחוניים שלנו, האינטרסים הלאומיים שלנו. אני ראיתי ראש ממשלה שהפלסטינים לא ויתרו שום דבר, כל הוויתור. ההתניה שביבי דיבר עליה היא העמדה של הממשלה לא לנהל מסע ומתן עם הפלסטינים עד שבעזה לא יפרקו את תשתית הטרור. ביבי בעצמו אמנם לא ויתר לפלסטינים כפי שהוא טוען, אבל הבעיה היא שבזמן שברק, ליבני ואולמרט מילאו באנפוליס, ביבי עצמו נשאר בארץ. השלום באזורנו, כפי שבטח שמתם לב, כבר מזמן הפך למושג די וירטואלי, אז למה שלא נלך עם זה עד הסוף? במרכז פרס לשלום השיקו בימים אלה את משחק השלום. מדובר בסימולציה ממוחשבת שבה השחקנים בוחרים להיות בצד הישראלי או הפלסטיני ואז לנהל ביניהם מסע ומתן. במהלך הדיונים בין הצדדים צצים מדי פעם מין חלונות כאלה המתריעים על כל מיני אירועים שמשפיעים על השיחות, כמו למשל תקיפה של צה"ל בצד הפלסטיני או פיגוע התאבדות בשטח ישראל. הסטודנטים מסדרות מוקת הקסאמים שהשתתפו במשחק הראשון דווקא הצליחו להגיע לתוצאות לא רעות. השלום אפשרי למרות הכל. אבל לצערנו בינתיים רק בעולם הווירטואלי. מצד שני, יכול להיות שפשוט צריך לתת לנהל את המסע ומתן האמיתי לאנשים קצת יותר צעירים ופחות מקובעים. אני חושב שכדאי להם להתחיל בצד של ראש הממשלה הישראלי, כי זה מספיק הלם להתחיל בזה ולראות את כל האירועים שנופלים עליך וקופצים עליך מכל הכיוונים, פיגועים ומתנחלים וממשלה.
ואחר כך מאוד מעניין לעשות את הצד הישראלי גם, ללכת את הצד הפלסטיני גם, לנסות לשחק את הראש ממשלה, את הנשיא הפלסטיני, שזה הרבה יותר קשה, אני חושב, לישראלים. דרך אגב, נקודה מעניינת. מי שיכנס היום לאתר האינטרנט של מרכז פרס לשלום, יגלה משהו מסקרן. האתר כולו באנגלית. מי שבכל זאת מתעקש להיכנס לאתר בעברית או בערבית, יתקל בהודעה שאתר בבנייה. אנחנו תוהים למי אם כן מיועד האתר. ובזמן שבאנפוליס מדברים ובמרכז פרס משחקים, החמאס בעזה ממשיך בשלו. הרמטכ"ל גבי אשכנזי סייר היום בגזרת אוגדת עזה. קצינים בכירים של פיקוד הדרום שהתלוו אליו הציגו בפניו את המצב העגום ברצועה. לפני הוועידה באנפוליס, צה"ל לא יצא לפעולה רחבה נגד החמאס כדי לא לפגוע במאמצים המדיניים. אז הסברה הייתה שכאשר תסתיים הוועידה, לא תהיה ברירה וכוחותינו בכל זאת ייכנסו לרצועה. קציני אוגדת עזה דוחפים כבר מזמן לפעולה רחבה, ומבחינתם עדיף שעה אחת קודם. למה עדיף שעה אחת קודם? כי בכל 3 שעות, בממוצע לפחות, הפלסטינים יורים משם איזה קסם או פצצת מרגמה, לא כולל ניסיונות להניח מטענים על גדר המערכת. אגב, הרמטכ"ל עצמו חווה היום את הפצמ"רים באופן אישי. תוך כדי ביקור, כמה פצצות חלפו ממש מהראשו. ובסך הכל נורו היום 20 פצצות מרגמה ושני קסמים. אבל כשמדובר באזור ההוא, מה שנקרא, מי סופר. בתגובה, צה"ל תקף את עמדת הכוח הימי של החמאס. לחמאס מסתבר יש גם כוח ימי. העמדה נהרסה כליל. השאלה עכשיו היא האם צה"ל יקבל אור ירוק לפעולה, או שנתאפק עד השלום המיוחל שאמור להגיע ב-2008. על כל פנים, נדמה לי שיש לנו עוד כמה שנים טובות לפיתוח אתוס צבאי בריא. ותתפלו, לא כל דבר בתחום הזה מסתכם בספירת אמצעי הלחימה משני הצדדים. לצה"ל מגיע גם מגן נשי, והערב נאחל מזל טוב לסרן יפעת. סרן יפעת היא האישה הראשונה שתשרת כסגנית מפקד בטייסת המבצעית בחיל האוויר. מתברר שבכל זאת חלו כמה שינויים בתחום מאז שאליס מילר, הבחורה הראשונה שנלחמה על הזכות להיות טייסת בצה"ל, קיבלה מהנשיא השביעי עזר ויצמן, מפקד חיל האוויר לשעבר, תגובה מעודדת משהו. תשמעי מיידלה, הוא אמר לה, ראית פעם גבר סורק גרביים? נשים לא מסוגלות לעמוד בלחצים הדרושים מטייסי קרב. אז היום סרן יפעת היא אחת מ-17 הלוחמות הטייסות בחיל האוויר. לצערנו לא נוכל להראות לכם את הפנים שלה, כי אלו הכללים שמכתיב לנו ביטחון השדה, אבל היום סגנית, מחר אולי מפקדת. ובהמשך מי יודע, לצה"ל בכלל ולחיל האוויר בפרט עוד לא הייתה אלופה אישה. מצד שני, עצם הפרסום החגיגי של צה"ל על עוד בחורה שהגיעה לתפקיד שנחשב לגברי, אומר שמספר הבנות בתפקידים אלה עדיין קטן. בכל מקרה, שיהיה לה בהצלחה. ועכשיו למשהו הרבה הרבה פחות אופטימי. אם הצבא שלנו, למרות כשלי מלחמת לבנון, הוא עדיין אחת הגאוות הגדולות שלנו, בתחום הלימודים אנחנו בבעיה רצינית. וגם לא צריך ועדת חקירה בשביל להבין את חומרתה. היום מתברר שעם שביתה או בלי שביתה בתיכונים, מצבנו מבחינת ציוני התלמידים גרוע מתמיד. מדדי יעילות וצמיחה בית ספרית, או בקיצור מיצב, הם מבחנים שנועדו לבדוק את ההישגים של תלמידינו. והנה התוצאות. הציון הממוצע במתמטיקה של תלמידי כיתה ה', תקשיבו טוב, 56.9 יחידות. כמעט נכשל. במדע וטכנולוגיה המצב טיפה יותר טוב, אבל עדיין די מזעזע, 68.8 נקודות. עובר בקושי, ובאנגלית 72.5. בשנה שעברה המצב היה טוב יותר, ובמשרד החינוך מסבירים את ירידת הציונים בשינוי קריטריונים במבחנים. מה זה אומר בעצם? שהמבחנים בשנה שעברה היו קלים יותר? או אולי צריך לשנות את שיטת הלימוד שלא מתאימה כבר למבחנים החדשים? מה שבטוח תירוצים תמיד נמצא בשפע, אבל האמת המראה היא שרוב התלמידים משקיעים רק כשעה בשיעורי בית, ופחות מחצי מהתלמידים מתייחסים בכבוד למורים. וזה שוב נזכיר עוד לפני שדיברנו על שביתת המורים הנמשכת. הפרטניות שהכנסנו למערכת החינוך היסודית נועדו בדיוק לטפל בבעיה הזאת, לתגבר את החלשים ולתמרץ את החזקים. בהקשר